בואו נסכם את כל מה שלמדנו על אינטגרציה של פונקציה רציונלית ונעשה דוגמה מלאה מאחד המבחנים. נעשה עוד חצי דוגמה, תראו אחרי שעשה את זה, אני לא מתכוון שאני אומר חצי דוגמה. אז זה ממתישהו, תשע"ה מתישהו, תשע"ה, סמסטר ב' עומד א' אם אני לא טועה. חשבו את האינטגרל, כמובן הכל אצלנו 10 נקודות חוץ מהשאלה של החקירה שהיא 20. אז חשבו את האינטגרל 4x בשלישית ועוד 4x בריבוע פחות 8, כל זה חלקי x בשלישית פחות 4x. אז קודם כל אנחנו נעשה חלוקת פולינומים, כן? ראשית נבצע חלוקת פולינומים. למה זה לא אותה מעלה? סליחה, מה? אותה מעלה, זה הבעיה. זה אותה מעלה, או זו אותה מעלה, והמעלה של המכנה עוד לא גבוהה יותר מזו של המונה. אז אנחנו עושים חלוקת הפולינומים שלנו, חזקה גבוהה בחזקה גבוהה, בואו נעזר בצבעים. 4x בשלישית עם x בשלישית זה 4, אוקיי, מכפיל ומחסר. כשמכפיל 4 בזה יש לי 4x בשלישית פחות 16x, וכשאני מבצע חיסור אז יש לנו פה 4x בשלישית בשלישית שנעלם, 4x בריבוע זה 4x בריבוע ועוד 16x פחות 8. כן, אני מקווה שחיסרתי פה את הדברים נכונה. זה כבר לא מתחלק, המעלה פה קטנה יותר מהמעלה פה, ולכן אם אני כבר רושם את זה ככה בתוך האינטגרל, אז האינטגרל שלנו שאנחנו צריכים לחשב 4x בריבוע פחות 8, x בשלישית פחות 4x dx הופך להיות ל-4 שיצא לי מחוץ לאינטגרל ואיתו אין בעיה, ועוד השארית שנשארת עם המכנה 4x בריבוע ועוד 16x פחות 8 חלקי x בשלישית פחות 4x, כל זה כמובן dx. בואו נתחיל לפרק פה. קודם כל יש לי פה אינטגרל של 4 פלוס האינטגרל הזה, ובאינטגרל הזה בואו כבר נתחיל לפרק את המכנה, כי אנחנו צריכים לפרק אותו לשברים חלקיים, אז נבין מה הגורמים האי פריקים שלו. אפשר להוציא x החוצה ויש לנו x כפול x בריבוע פחות 4, האינטגרל של 4 זה 4x, נכון? מה יש פה? אפשר תכלס להוציא 4 החוצה גורם משותף מהמונה ולהישאר עם x בריבוע ועוד 4x פחות 2, ופה במכנה אפשר לפרק את זה ל-x ועוד 2, x פחות 2. אז תזכרו את ה-4x ואת ה-4 בשביל התשובה הסופית. בינתיים נתמקד באינטגרל שיש לנו עכשיו, נפרק אותו לשברים חלקיים. אז נפרק את האינטגרל לשברים חלקיים. x בריבוע ועוד 4x פחות 2 חלקי x כפול x ועוד 2 x פחות 2 שווה, יש לי פה שלושה גורמים, x, x פחות 2 ו-x ועוד 2, כולם מסדר ממעלה ראשונה, אז כל אחד מהם מקבל קבוע a, b ו-c. איך אנחנו מוצאים אותם? אנחנו כבר יודעים, אנחנו מכפילים במכנה. אז יש לנו מצד שמאל את המונה של צד שמאל, x בריבוע ועוד 4x פחות 2, מצד ימין כל אחד מקבל את שני החברים שאין לו במכנה, אז a עם x פחות 2, x ועוד 2, b עם x ו-x ועוד 2, c מסכן בשורה נפרדת כי אין לי מקום, עם x ו-x פחות 2. ועכשיו אנחנו יכולים להציב שלושה x'ים כדי לקבל שלוש משוואות, נעשה זאת בחוכמה, כמו שאתם כבר יודעים. נציב x'ים כאלה שיפסו כמה שיותר ביטויים, 0, 2 ו-2, אז נציב
נציב x שווה 0 ופלאס מינוס 2. אולי יש לנו איזה מפרט, כן, אנחנו רוצים ביחד פלוס מינוס 2, אלא כל אחד במשוואה אחרת. תן לי פה 3 משוואות, בואו נרשום גם בצד מי נותן כל משוואה. זה מה שיקרה כשנציב 0, זה מה שיקרה כשנציב 2, זה מה שיקרה כשנציב מינוס 2. בואו אז נציב. כשמציבים 0, גם המחובר של b וגם המחובר של c מתאפסים, אז בטוחכם אני לא ארשום אותם. יש לנו כאן 0 בריבוע ועוד 4 כפול 0 ועוד 2 שווה a כפול 0 פחות 2, 0 ועוד 2. כשמציבים 2, המחוברים של a ו-c מתאפסים, אני לא ארשום אותם, רק את המחובר של b. 2 בריבוע ועוד 4 כפול 2 פחות 2, זה מה קורה כשמציבים x שווה 2 מהאגף שמאל. ובאגף ימין אמרנו רק b נשאר, אז b כפול 2 כפול 2 ועוד 2. מה קורה עם c? כשמציבים מינוס 2 אז שני אלה מתאפסים אבל c לא מתאפס, יש לנו מינוס 2 בריבוע ועוד 4 כפול מינוס 2 ועוד פחות 2, אז גם פה זה פחות 2, נכון? הייתי בדיקה בעצמי מתארות תוך כדי, חשוב. וכשמציבים, אמרנו את זה פה, מציבים את זה פה, הטלפון עושה לי בזזז, אנחנו מקבלים c כפול מינוס 2, מינוס 2, מינוס 2. יש פה אז 3 משוואות, בתקווה שלא טעינו בכלל. מינוס 2 שווה מינוס 4a, מה שאומר ש-a זה חצי. 4 ועוד 8 פחות 2 זה 10, שווה 8b, נכון? כי זה 2 כפול 4, מה שאומר ש-b זה 10 חלקי 8, זה 5 רבעים. ופה אחרון חביב, 4 פחות 8 פחות 2 זה מינוס 6, שווה מינוס 8c, מה שאומר ש-c זה מינוס 6 חלקי מינוס 8, זה 3 רבעים. ואנחנו יכולים לחזור אל האינטגרל שלנו. האינטגרל שלנו, x בריבוע ועוד 4x פחות 2 חלקי x כפול x ועוד 2 כפול x פחות 2 dx שווה לאינטגרלים של שלושת אלה, a חלקי x, b חלקי x פחות 2, c חלקי x ועוד 2. אז אני רושם ברשותכם, דוחף את זה פה למטה שנראה את זה עדיין בלוח הזה, המלאכה מרובה והלוח קצר, הפועלים מצילים וכו'. A יצא לנו חצי חלקי x ועוד b יצא 5 רבעים חלקי x פחות 2, ועוד c יצא 3 רבעים חלקי x ועוד 2. כל זה כמובן dx, ואנחנו יודעים לחשב את האינטגרלים האלה. אל תשכחו שיש כאן 4x, את מה שיוצא פה צריך להכפיל ב-4, אז אולי כבר עכשיו נכפיל ב-4, נזכור שצריך להוסיף רק 4x בסוף. זה נוח להכפיל ב-4 כי הוא מצמצם פה את המכנים של הקבועים. זה בדיעבד היה עדיף להשאיר אותו שם במונה, לא להוציא החוצה, אבל זה נורא. יש לנו פה, אני כבר פותח את זה לשלושה אינטגרלים, גם מוציא את הקבוע החוצה וגם מכפיל ב-4. אז 4 כפול חצי זה 2, האינטגרל של 1 חלקי x, 4 כפול 5 רבעים זה 5, האינטגרל של 1 חלקי x פחות 2, ו-4 כפול 3 רבעים זה 3, האינטגרל 1 חלקי x ועוד 2. כל אחד מאלה החמודים זה לאן, נכון? 2 ln x ועוד 5 ln x פחות 2 ועוד 3 ln x ועוד 2. בסך הכל האינטגרל המקורי שלנו, בואו נזכיר למה הוא היה שווה בכלל, 4x בשלישית ועוד 4x בריבוע פחות 8 חלקי x בשלישית פחות 4x dx שווה ל-4x שהיה שם קודם. כל החמודים האלה, 2 ln x, 5 ln x פחות 2, אין מקום אני יורד שורה, 3 ln x ועוד 2, לא לשכוח בסוף להוסיף c. שלושה שלבים, חילוק פולינומים, ברור שהם חלקיים וחישוב אינטגרל של כל אחד, לא נעים, אבל אם מתרגלים, גם לא נורא. אז אני רוצה שנעשה בקצרה, עוד במרכאות דוגמה. התהליך עצמו הוא די טכני, בסך הכל הסטודנטים עשו לי כבר כמה דברים כאלה בסך הכל בפועל, ולכן מה שאני רוצה לומר
זה שהרבה פעמים אפשר לוותר על חילוק הפולינומים באופן טכני, לפי במרכאות אלגוריתם שתיארנו אז, ולנסות, אני קורא לזה במרכאות אינטואיטיבית, זה קצת יותר מזה, זה די הגיוני מה אמורים לעשות כשבעצם שמים ככה, לצמצם את המונה והמכנה. למשל, הדוגמה ממה שעשינו עכשיו היה תשע"ה סמסטר ב' מועד א', אז זה מועד ב' של אותה השנה, עם אינטגרל הוא די דומה, אותו מכנה, מונה טיפה שונה, אז זה לא כזה משנה את הנקודה שאני רוצה להעביר. אז אפילו לא שום זה כתרגיל, רק למשל להעביר את הנקודה הזאת כמו שצריך. יש לי פה את האינטגרל x בשלישית ועוד 2 חלקי x בשלישית פחות 4x. כל המטרה שלנו בחילוק הפולינומים הוא לגרום לכך, לדאוג לכך, לעבור לאינטגרל שבו המעלה של המכנה גבוהה יותר. וזהו, זו מטרה מאוד מאוד פשוטה, כן, לא דורשת הרבה מבחינת הדרישות. לא רוצה שהדברים יצמצמו יפה, לא רוצה לקבל דברים בלי מחנה. בסך הכל שהמעלה פה תרד. ולכן אפשר תכלס הרבה פעמים, לא יודע אם תמיד רואים את זה מיד, אבל בדרך כלל אפשר לראות את זה בלי סיבוך, להוסיף ולהוריד משהו מהמונה כדי שיצטמצם עם המכנה. למשל במקרה שלנו, כדי שהמונה יצטמצם עם המכנה, מה אני צריך? 4x, נכון? אז נוסיף ונחסר 4, עכשיו זה מפורשות שנביא גם את ההיגיון, נוסיף ונחסר 4x מהמונה או במונה, ויהיה לנו x בשלישית פחות 4x ועוד 4x ועוד 2 חלקי x בשלישית פחות 4x. והנה, x בשלישית פחות 4x, x בשלישית פחות 4x מצטמצמים, 1 ועוד מה נשאר לי? 4x ועוד 2 חלקי x בשלישית פחות 4x. וזהו, מבחינת השלב הראשון של חילוק פולינומים, סיימתי. המעלה של המונה, מעלת המונה, בצירוף סמיכות, המעלה של המונה באמת קטנה יותר. כלומר, אולי צריך ללכת, אוקיי, בואו נשים אותו מתחת לזווית הישרה, ואותו בצד נחלק, נחסר, לא שזה קשה, בסדר? זה די קל וגם די מהיר. אבל אפשר לעשות את זה אפילו יותר מהיר, אפילו יותר אינטואיטיבי, לא צריך אלגוריתמים ותהליכים. שוב, לא תמיד, אבל הרבה פעמים, בטח בשאלות שלנו בפועל, שלא יהיה פה יותר במעלה רביעית או חמישית. שוב, אי אפשר להכביד עליכם יותר מדי בחלק הטכני, כי פשוט אין זמן לזה במבחן. ולכן כשהדברים די פשוטים, המעלה היא 3, 4, אולי 5, אפשר בדרך כלל להבין מה אני צריך להוסיף ולהוריד כדי שזה יצטמצם, מבלי לעשות את זה בחלק הטכני של חילוק פולינום. ואם פה להמשיך הלאה, רגיל, כן, לפרק, x, x פחות 2, x ועוד 2, כמו את רגיל הקודם. ואז להשוות ABC, להכפיל, מן הסתם תוצאות יהיו שונות, כי פה המונה שונה מהתרגיל הקודם, אבל התהליך שוב הוא אותו תהליך מאוד מאוד טכני. בטכניקה אנחנו צריכים להיזהר, א', שאנחנו יודעים לעשות לפחות בראש, להריץ לנו מה אני אמור לעשות באלגוריתם, אם לא אז אני בכלל לא בכיוון, ואתם יודעים, פלוסים, מינוסים, לא לפספס את הערך המוחלט בלן, לא לפספס את הפה, את הנגזרת הפנימית, אנחנו יודעים את השטויות האלה, זה היתרון והחיסרון של טכני, לא צריך לחשוב, כן צריך להיזהר. אז זה בעצם מסכם את הסיפור הזה של אינטגרציה של פונקציה רציונלית. מופיע לא מעט במבחנים, אבל לא בכל מבחן, יש לנו מגוון אינטגרלים, הוא לא עברנו על כולם, למרות שכבר עשינו כמה סרטונים על זה, ולא כולם מופיעים בכל מבחן, אבל זה יחסית הרבה, כי זה יחסית מרכזי.